Are you ready okay, to be Donald invaded Black. By my army of firemen? No, no, thank you. מה, תראה אותם, הם כולם כאילו בכזדות של פאקינג, איך קוראים? נר. שעבה, מה זה? Oh my god, אחי הפינגווין הזה. And you call to visit Hanzu Gai, and you get your comment. How to the air, Tora Katana. Melted my home. Shabade. Pray, papa, la popi. Extinguish them. Tora, Tora, eh? Ma? למה? עוד רשיו? למה זה פינגווין עם צבא של פאקינג מכבי אש? הלו, מה? אומייגאד. רגע, הם כאילו עוזרים לנו? לא. מה, לא, אלה שעומדים עם הפליימסורוורס. לא. הם כן. הם לא. הם כן, הם עוזרים לנו. לא, הם פשוט קופים. הם כן עושים לנו, אוקיי. הם פשוט נראה לי נורא חלשים. כנראה, כן. אוקיי, אני אלך מלמעלה, אתה מלמטה עוד פעם? אוקיי. אוקיי, יאללה. יכול להגיד אותם. מה, הם עושים דמג' די נחמד בתכלס, אלה עם פלינג פורס. או, אתה רוצה את הזה העליון שם? חמס פאפי? אש פאפי? מה, מי זה? מה זה אחרה? זה what the fuck? הוא נראה מפחיד. אוקיי, יאללה, הורי שיהיו כנס בהם. מי זה? במי אני שולט עכשיו? אבא זה פאקינג. בואי, איך לפה? ישראלה סופיה תשמע, אנחנו עושים להם גיינק וואו הוא יורה רוחות כן, אני תופס אותו בקיצור. leave him for his last. כן, הורי שיכול להישאר שם. מי זה עכשיו? אסטרלה. בואי לפה. ניתן. כאן. סופיה. אין בו בוי. אין בו בוי! למה פטריה כזאת איטית? נשים אותם. הקווסט הזה הרבה יותר קל. רגע, תיזהר על הגלוטן שלך. הקפיאו לך את הפטריה. סמק. רק הסקת אותה, היא כבר קפואה. אני אוהב את המוזיקה פה. המשחק הזה בכלל כל כך פאקינג מדהים, באמת. Needed the business? למה יש להם מישהו שהוא קוראים לו Forever Yours?
זה מה שמעניין אותי להבין. Get ready for a fart down. אוי לא. אני הולכת להפליץ? זה עושה לי היל. לא, זה משתג לזה. לא, הם הפריזו. הם הפריזו אותו, עוד. אוי. הפתיעה הזאת קצת בולשיט שהיא מצליחה להגיע. אז כנראה זאת הבעיה איתה שהיא לא מצליחה להגיע. כדי שהיא איטית פשוט. תיזהר, יש שם בחור עם... שהוא כאילו... מה? מי יורה? לא הבנתי. גלוטן. אני צריך לעשות dance around target. מהול של מרקה. לא יודע מאיפה הבאתי את זה עכשיו. מה? וואי, אחי, כמה זמן שזה חכו לי. ו... לא, הם הרגו את הרוח. האוברטיים דמי שרג אותו. הם הרגו את הרוח? כן. אז תפוס אחד מהפיירמן. לא, אני לא רוצה אותם. זה לא נורא, אני אתפוס אחד בקרב אחר. כן. לא ביגודירו. תסקו אותו, חבובים. מישהו יכול לעשות קפשן? אתה יכול. כן, אבל אני לא רוצה. טוב, אני סיימתי. וואו! איזי פיזי. או. איך זה שאתה עושה כל כך הרבה דמג'? כי אחי, זה הפאקינג יוניקורן, הוא עושה מלא דמג'. לא, הבעיה שהוא עושה דמג' גם לפרנדלי זה... גם לפרנדלי זה, אז כאילו... יש פרנדלי פייר בקיצור. בוא נעצור לעוד איזה קרב. אבל אנחנו די וונדד, לא? לא, הוא פה להם. לא, לא כל כך. בוא, יא מניאק, בוא. איש טובי. טינדר. אוקיי, זה... מה זה? מה זה הדברים האלה למעלה? טוב, אני אלך מלמעלה. אני אקיף אותם. לא, מה? יש לך פה את הטארגט שלך. הביג בוי הזה, אתה לא רוצה אותו? נו, כן, אני בא עליו, אני פשוט בא מלמעלה. אוקיי. נתחיל לזיין אותם פה. אה? איפה היוניקורן? אה, אינו. למה הוא איתי?
קצת דפוק. קצת. קצת דפוק. מה זה החבורים הקטנים האלה למעלה? אני רוצה לתפוס אחד מהם, הם חמודים, הם דוקרים דברים. עוזר לך למעלה, הם מסתדרים כי יש רק את הגמדים האלה למעלה, והורי שיעור שלי בא לעזור לך. וואי, המוזיקה פה כבר קרובי. טוב, אני הולך על הקשתים אז עם הורי אישיות. אה לא, רגע, הוא חרם אולי, כי יש להם קסדה. פאק, אני צריך ללכת על הביג בוי. אה רגע, מה עם היוניקור? הצוואר שלה כל כך ארוך. Watch out for this. אוקיי, היוניקורן שלי פגע עכשיו בפטריה שלך. וואו, אוקיי. מה? מה זה היה? את יוסף. אני כאילו מתחמק ממנו, אבל... טוב, אני אעזור לך פה למעלה. עשיתי, רגע. לא, לא, אני לא... איפה? לא, לא הולכת לשם. איך אני? כן, אוקיי. את... מה לך? אוי, לא הזזתי את הורי שיהיה בטוח. פטריה שלך על תרמה. בלי סוף, בלי סוף. היא בסוף תהרוג את הבחור הגדול, או שהוא יהרוג אותה. לא, לא, אני רוצה לתפוס את אחד מהאלה למעלה. אה, אתה לא רוצה את הבחור הגדול? אבל הם סתם כלום כאלה, לא? לא יודע, הם ממש חזקים. כאילו, תראה, ביסטרלה וסופיה נלחמים בתחילת המשחק, הם מורידו את כולם עוד חצי אישבי. אה, פאק, רגע, יוניקור. וואו. אה, כן, זה הבחור בצד עם ה... עם הפיצוצים שלו.
אשתו כבר. אוי, לא, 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 לא. חולי שם. עוד לא תחבור בזה. יוניקורן. צריך לפה. אוקיי, הבחור גדול נט. אפשר רק בקשת את חבובים למעלה. אני אפליץ עליו. מפליץ עליך, מפליץ עליך, מפליץ עליך, מפליץ עליך, מפליץ עליך, מפליץ עליך, זה כמו חליל לך. קופירייט. לא, האמת שזה לא קופירייט, השתמשת במילים אחרות. כן, זהו, זהו. It's not copyright if it's different words. אה, מי טרן, למה? לא יודע, אני לא יודע, תראה, הוא פשוט חמוד, באמת, הם פשוט חמודים. עזוב, אני לא יכול... אני פנגרלינג all over gluten. בואו הנה מתוקי, קבל מנת שוויט. תרחק, דניאל, תרחק. תרחק, האמת שיש לך פול HP, מורי שיר, זה לא כזה מגדיל. לא יזיק לך קצת מנת פלוצים. אה! אה! תראה, אני מכה אותו. פור גאי, וואו. זה דמג' סטלה. וואו, הם תוקפים מלא, הקטנים. הם כאילו כאלה... הם כאילו דקרנים כאלה. כן, זהו, הם... כמו ערבים. וואו, אוקיי, הלכנו לשם. חשבתי על זה, אני חייב להודות, אבל לא רציתי להגיד, אתה יודע. אומייגאד, כן, אני לא... אני צריך לזכור לערוך את זה החוצה. או שתצל, אתה יודע, כולנו בני אדם. כן. לא, אני בכללי, אני כאילו, אני לא שופט את כל הערבים. זה שיש קיצוניים, זה גם לנו יש קיצוניים, זה לא... למה נכנסנו לפוליטיקה? אני לא יודע, אני באמת, אני צריך ללמוד לסתום את הפה בדברים כאלה. פשוט תוציא את זה. איפה דניל שיצא עליי עכשיו? אוי, מה זה? אוי, אוקיי, זה היה רעיון גרוע להיכנס לתוך הלבה. אני לא יודע למה חשבתי שזה רעיון טוב. למה? אתה יודע, דניל. וואו. וואי דני, אתה חייב לקחת את הארצ'ר הזה. למה? האמת שיש לנו כבר ארטילרי. כן, וזה לא הארצ'ר, זה הנשק שלו. Quick and nasty little thieves, unreasonably fireproof, hunt in packs and have a predisposition for hating archers. אה יופי, אז זה כאילו, אז זה אנטי ריינג' כזה, כי הם ממש מהירים והם תוקפים הרבה. מוכרים עליי. אוי, עשיתי. טוב, טוב, סיימנו. או, סופיה MVP הפעם. אצלך פטרי ה-MVP מן הסתם, כי הפליצה מלא. היא לא יכולה להפסיק. זה שתדיר. אני עושה פופ, אתה מצפה אני דברי בה. מה זה היה? כן, זה הרגנו את הדוב
בונים. האמת שאנחנו יכולים עוד אחד, אבל לא... אוקיי, עזוב, בואו נגיע לעיר, ניקח עוד כמה קווסטים. כן, הנה, קיבלתי את קסור גול. heavy lunch. Oh my god, odd. odd. רגע. We found enough gold to unlock another slot for our team. Let's get... Okay. יאללה, הביתה. הביתה, הביתה, הביתה. אה, מה זה? שני חבובים. וואו, מה? תראה מה זה. נכון, travel in packs. איזה גברים. מה? פאק, רגע, שנייה. רגע, אם... לא יכול. צריך להביא את זה להורישיו. ריישיו. מה, אימאלה, מה זה? מה? תראה, תסתכל על ההורישיו, תסתכל עליו. נחמד. Oh my god, odd. מה? מה זה? אוי ואבוי. זה הכלב הזה שיושב באמצע החדר עם האש ו... This is fine. לקובו קוראים This is okay. Oh my god, אני אוהב את היוצרים של המשחק הזה. אני פשוט, אני מת עליהם. היי. מה? אימא למה עשיתי? יש לי פח אשפה בתור שילד. למה לא? שום דבר מיוחד. סופיה. אני יכול להחליף את זה בטוטפקס. אני יורק קיסמים. כן, למה לא? זה דמג' אחד פחות, וזה... וואו, זה די משתלם, כי זה דמג' אחד פחות. האמת, מה זה משנה, אבל... כאילו, ככל שפחות המשקל אני יכול לזוז יותר? You unlock the market. Go there to purchase items and fighters. אז הם כתבו, תראה איך הם כתבו מרקט, צא רגע מהבית. שמאלה. Another forces are strong, we can attack Helmetor and get revenge. בואו בשמאלה רגע. You unlocked the market. The market is located in the city. Go there to purchase the איפה זה המרקט? שמאלה מהבית, תראה איך הם כתבו את זה. מרקווט? מרקווטה. אולי זה כאילו שפה אחרת ככה קובעים את זה? או, יש פה weapons and donuts. דיין. מה זה? כן, שנגמר לך כסף. כן, כנראה. תשמע, אני די מרושש כרגע. כן, אין לי כסף לכלום. mercenaries. cheater. hindsight ושרפ. יש שם מישהו עם קארט לונצ'ר והם עולים 7,000 גולד. אוקיי, כן, אין לנו כסף לזה. אני אהבתי מפה. טוב, אני חושב שזה מספיק לבינתיים. כן. כן. טוב, שתפיתם